I got this peanut squishy the other day from Squeeze Look, and it's literally crunchy, but it also feels like it has slime in it. So I'm going to cut it open and see what it's got. Listen to the sounds. Okay. הזמנתי אותו. הוא עלה לי 70 שקל, ואנחנו לא מדברים על זה, אבל פשוט בואו נשמע את הקראנץ'. אוקיי? לא. בבקשה. תגידו לי שאתם שומעים את זה. איך זה יכול להיות כל כך קראנצ'י? איך זה יכול להיות? אני לא מאמינה. לא. תקשיבו. יש עוד קולקציה שלמה של זה, אוקיי? בננה, כל מיני. אני הולכת להזמין את כולם ואנחנו נעשה סקירת מוצר. שלא תעזו לבקש ממני לגזור את זה, כי אני לא עושה את זה. אבל אני רק יכולה להגיד לכם שמה שיש בפנים קראנצ'י ברמות שכאילו אני אפילו לא יכולה לתאר לכם. כאילו זה נראה כמו חרוזים שחורים בפנים, מעורבבים עם קלי. גם זה מה שרואים בסרטונים שגוזרים אותו. זה פשוט אימא'לה. ולפני שתשאלו, הזמנתי אותו מאלי אקספרס, כן? הוא עלה לי 70 שקל שם. שלא תתבלבלו, יש כזה נידו רגיל. אני הזמנתי את זה מספק מסוים שמוכר את כל האלו בעבודת יד, כמו אלו. קניתי את זה ממנו. הוא עושה את כל הקראנצ'ים האלה, והם מאוד יקרים ושווים את זה. פשוט שווים את זה. אין לי מה להגיד, וזהו, תרשמו לי מה עוד להזמין.